ערב טוב לכולם. איזה יופי להיות פה. באמת, אני חי בשכונה, כל השכונה שלי מפוצצת רוסים, נשבע לכם. גם אתה מנסה לישון צהריים לנמנם, 2 בצהריים כזה, שעה מנוחה, וזה רוסי צועק מתחת לחלון. הוגים, שעות ולא קורה כלום. הוגים, ואתה כזה מתוך שינה, כזה, ותים, חופך על המוח, הוגים, אחרי שעה הוא מתייאש ומחליף את השם, ואתה מתוך שינה כבר, ותים, עירה, ותים. אבל יפה, אני רואה שגם יש בו חבר'ה מבוגרים, זה יפה, כי מבוגרים לא יוצאים לבלות. אמא שלך כל השנה רקובה על הספה, כבר קיבלה לוק של חרוב, ועכשיו יום שישי אבא שלך יפנק, אתה אומר, אבא אתם יוצאים לבלות? אולי נצא קצת, לנשום אוויר. זה הבילוי אוויר. כאילו כל השנה אין אוויר, ואני מחליט לפנק טוב, זה האוויר, תנשמי, בואי הביתה. יש... אמהות גם חולות ניקיון, אתה חוזר מהים, כולך זורם, מגבת על הכתף, מה אין לו נשלחת? רגע, מי מתקלם בבית? מה אין לו נשלחת? יבואו נמלים! מה קשור נמלים? הים, פה נמלים, פה הים, לא נמלים ולת... אוקיי, הוא חזר, אנחנו פורצים פנימה. נטרל את האמא, גף את הבית, הגף. מתי האמהות הכי מתבאסות? שאתה לא אוכל פירות. היא מדברת לעצמה כזה, קנית 20 קילו מרסקים. זה לא אוכל. ואז היא מאיימת. אני לא אזרוק. אמא שלך שבועיים דופקת הפרסקית ויצא לה מכאן עלה. אני לא אזרוק. וכשהיא מנקה לך את החדר, איך היא מודיעה לך? ניקיתי לך היום את החדר. וככה אני לא רוצה לי. ככה. לא אני ככה. ואתם מזכירים בתמונה, ככה אני לא רוצה. עכשיו אמא שלך מסדרת לך את החדר, אתה לא מוצא כלום. החדר משתנה. המיטה במגירה. הטלוויזיה בזבל. חשבתי אפשר לזרוק. אתה פותח את הארון, אתה רואה סבתא שלך. אני חייב לספר לכם סיפור אמיתי. סבתא שלי הולכת למות כל רגע, באמת, מחוברת לצינורות, נראית כמו נרגילה. באתי לה לבית חולים, היה לה לראש גחל וטעם תות, זה אמא שלי. יש לה בעיה של מודעות עצמית. אמרתי לה, סבתא, מה עשית היום? הלכתי לבקר את חברה שלי, סקנה. כאילו היא רוני סופרסטאר. בגלל זה אני בקרוב מתכנן לפתוח בית אבות. אני אקרא לו עניין של זמן. תודה רבה לכם. תודה רבה.